שלום, אני לינר, בוגרת הנדסה כימית בשנקר. ההתמחות שלי הייתה בהנדסת חומרים. היום אני עצמאית, יש לי מעבדה לפיתוח מוצרי קוסמטיקה, יש לי ליין של מוצרים לטיפוח הגוף וגם לפנים. הלימודים שלי בשנקר נתנו לי כלים ובסיס חזק מאוד לבנות עסק ולנהל אותו נכון, לא רק מבחינה מדעית, אלא גם מבחינה כלכלית. הידע שרכשתי בשנקר נתן לי את היכולת ההנדסית של לתכנן מוצר מרמת התיאוריה לרמה מעשית. אני עובדת על המוצר משלב בניית הפורמולה ועד שהוא יושב על המדף. למרות שאני כבר לא סטודנטית בשנקר, אבל אני עדיין מקבלת תמיכה ועידוד מהמרצים שלימדו אותי בשנקר, במיוחד מדוקטור ניר. אני רוצה להכיר לכם את המותג שלי, לור. אני מכינה סבון טבעי משמן זית ושמנים אורגניים. יש טוב בכמה צורות וכמה צבעים, ואפילו זה, זה גם סבון. אני מכינה גם פילינג על בסיס תמצית תה ירוק, יש לו גם בכל מיני ריחות. היום אני עובדת על מוצר חדש, פיתוח של סרום חדש לפנים, שהוא על בסיס ויטמין C. וזהו, שיהיה לכם בהצלחה.